אהלן וסהלן, יא דוקטור. אהלן אופיק. אני בזמן האחרון ראיתי כמה פרקים של הסדרה לבנון. האמת, סדרה הופקה, רואים שהופקה עם תקציב יפה על ידי ערוץ הראשון. אני רואה פרק ראשון, ואני לא רואה שם את דוקטור אדי כהן. אני רואה פרק שני, אני לא רואה שם דוקטור אדי כהן, אני אומר לעצמי, בטח בפרק שלישי יש הרבה מאוד אדי כהן, כי כנראה זה יותר מתאים לאירועים שאתה היית שותף להם. ואז מגיע פרק שלישי, וגם אתה לא נמצא שם, וגם לא בפרק רביעי. ואז הסתיימה הסדרה, ולא ראיתי בה אפילו פעם אחד, דוקטור אדי כהן מדבר על לבנון. עכשיו, למה צריך בכלל דוקטור אדי כהן להיות בסדרה על לבנון? כי אני חושב שאתה היום מומחה מספר אחד בארץ ללבנון. אתה גם בעצמך לבנוני. אתה נולדת בלבנון, גרת בבירות עד גיל מבוגר. כבן אדם גובשת בלבנון. ואתה גם מתמחה בחקר הלבנון, בחקר העולם הערבי. לכן, כשערוץ ישראלי, ערוץ הראשון, עושה סדרה על לבנון, לא לדבר עם המומחה מספר אחד בארץ שהוא לבנוני ומתעסק עם הלבנון, לכל הפחות מוזר. טוב, אלכס, אתה צודק ואתה לא צודק. קודם כל, כן דיברתי עם הערוץ הראשון, כן הופעתי או צילמו אותי לסדרה לבנון. זה היה לפני כ3 שנים, יום גשום. הלכתי, הסבירו לי על הסדרה, שאלו אותי שאלות, וצילמו אותי. חצי יום בזבזתי באולפן, וכן, שאלו אותי שאלות, ועניתי להם. לכן, הקטע, אתה אומר לי, לא, לא דיברו איתי, אתה לא צודק. אז איך לא הצלחתי לראות אותך בתוך הסדרה? אז זה נושא אחר. צנזרו אותי. צנזרו אותי, ממש ככה. אני אכן השתתפתי, אבל כל הדברים שאמרתי נמחקו כאילו לא השתתפתי, וגם אני רוצה להוכיח לך שהשתתפתי, אני שולח לך את התמונות שלי מתוך הצילומים, סט הצילומים שם, ואתה תראה להם, תראה לצופים שאכן השתתפתי, ורואים אותי שם מנהל דו שיח, עם דוקי, עם אחד הבמאים שם. תראה, כנראה לא אהבו את מה שאמרתי. כנראה לא אהבו את מה שאמרתי. אני לא רואה סיבה למה צנזרו אותי. שאתה לא רוצה לשמוע בן אדם, או מה שיש לו לומר, אתה מצנזר אותו. תראה, כאן בישראל אומרים לך דמוקרטיה, דמוקרטיה, אבל אנחנו יודעים, למשל, יש נושאים מושתקים, כמו נושא המופתי שדיברנו עליו, כמו הדוקטורט של אבו מאזן. אנשי ימין בעצם מושתקים, הם לא מקבלים במה. אתה רואה את כל מי שולט פה, כל העיתונאים, כל ה... אני לא מחדש לך, אבל כאשר אתה איש ימין, אתה פחות מקבל חשיפה, אתה פחות מקבל מענקים, אתה פחות מקבל כספים, אתה פחות מקבל עבודה, פרויקטים. אז מה כל כך מסוכן אמרת, יכולת להגיד באותו סרט על לבנון? אני איש מסוכן, אלכס. אני יודע שאתה איש מסוכן, אבל מה כבר יכולת להגיד על לבנון? תראה, בוא נתחיל מהסוף. הסדרה, הבנתי שזכתה לפרסים בינלאומיים מאירופה, אני לא זוכר מאיפה, בדיוק. האם, אם הייתי אומר מה שאמרתי, האם הסדרה עדיין הייתה זוכה באותם פרסים? זה גם שאלה, אני שואל. אולי עשו טוב שצנזרו אותי, אולי לא היו זוכים. אני אגיד לך, אני אהבתי את הסדרה, ההפקה בסדר גמור, מאוד מרגש, מוזיקה. נעשה ברמה. כן, ברמה טובה. בכלל, אבל הערוץ הראשון, צריך להגיד, לאחרונה, עושה תכנים באיכות טובה מאוד, נכון. תכנים דוקומנטריים, צריך לפרגן להם. נכון. אבל תראה, הסדרה, אני ראיתי את הסדרה, צפיתי בה. רק פרק אחד לא ראיתי. חסר, היה חסר. בתור מישהו שגר שם, אני גרתי שם. אני מדבר איתך בעיקר באירועים של שנות ה-80.
סברה ושתילה, אני גרתי שם, אני מכיר את מה שהיה שם. אתה ראית את החיילים הישראלים נכנסים לבירות כתושב בירות, אתה היית מהצד השני. אני ראיתי אותם, ואכלתי איתם, ועליתי לטנק איתם. וכן, אבל תראה, יש שני נושאים שלדעתי, אולי יותר, אני לא יודע, אבל שני נושאים שאני מתרשם שהסדרה פה לא הצליחה לפגוע בהם, פיקששה, בוא נגיד ככה. נושא סברה ושתילה, זה מספר אחד. כאשר אני רואה בסדרה את אמרם לוין אומר, כן, היה פה טבח, גם בסוריה היה טבח. כלומר, מנסים להראות לנו, תת מודע שלנו, שכן, אנחנו ישראלים עשינו טבח, אבל לא הראשונים. גם סוריה אסד לפני כמה שנים עשה טבח בחמה. מה בן אדם הצופה רואה, שומע את הדברים האלה, אומר, גם הישראלים עשו טבח. אני נחרדתי לשמוע לא את הסדרה, אלא תשדיר שאמור לקדם את הסדרה ברשת ב'. והתשדיר הזה אמר משהו כזה ככה. הם אמרו, כוחות אש"ף המזוינים עזבו את לבנון, מחנות הפליטים נשארו ללא הגנה, וקרה הטבח. זאת אומרת, הם עשו ממש קשר בין זה שישראל סילקה את כוחות אש"ף המזוינים מלבנון, וישר קשרה את זה לטבח. לא רק זה, גם, אבל לא רק זה, אלא גם ועדת כהן שימה את אריאל שרון כאחראי לא ישיר, כי היא לא צפה שאולי הנוצרים ייכנסו. חברים, בוא ניקח אירועים דומים בהיסטוריה. ארצות הברית נכנסה לעיראק והתחוללו שם עשרות מעשי טבח. האם מישהו עלה על דעתו בצבא ארצות הברית או בממשלת ארצות הברית להאשים את המרינס על טבח שערבי הרג ערבי? אנחנו שמנו את עצמנו במשהו שלא קשור אלינו, ושלא לדבר על ההפגנות שהיו פה, שלום עכשיו, כאילו אנחנו ביצענו, כאילו צבא הגנה לישראל הוא שעשה את הטבח בסברה ושתילה. ככה זה היה. עכשיו תשאל כל הערבי שאתה פוגש, כל הערבי, אפילו ערבי ישראלי, תשאל אותו מי ביצע את הטבח בסברה ושתילה, יגיד לך ישראל. ואז תשאל אותו למה, הוא אומר, הנה, אתם הקמתם ועדת חקירה, אתם עשיתם את זה, אתם הפגנתם נגד הזה, לכן אתם קשורים. כלומר, אנחנו במו ידינו הבאנו את זה לעצמנו, כי רצינו להתייפייף, כי רצינו להדיח את ראש ממשלת בגין של הימין, והיום אומרים לך בגין, בגין, כאילו משתמשים בבגין, כאילו משהו טוב, שם עשו לו את המוות, הרגו אותו הוא ואשתו. אתה מבין את הצביעות הזאת? לצערי, תראה, אני אמרתי את זה, מי שביצע את הטבח הם הנוצרים, אבל לא רק הנוצרים, זה הייתה הוראה, הוראה מחאפז אסד לעשות את זה כדי לסלק את הישראלים. חאפז אסד היה מדינאי, לא כמו הבן שלו בשאר, היה מדינאי פוליטיקאי ברמה וחושב טוב ויודע לשחק שחמט. הוא הבין, צבא ישראל נכנס ללבנון וזה הפריע לו, הוא רצה לסלק את היהודים, רצה לסלק את הישראלים. איך מסלקים את הישראלים ולא בכוח? הוא אומר, בוא נעשה משהו ונאשים אותם. אבל אסד לא חשב, לא תיאר לעצמו שמישהי שישתף פעולה איתו אלה לא ממשלת ישראל, אלה השמאל בישראל, אלה ששתפו פעולה איתו. אז הוא אמר לאלי חביה, הנוצרים, לך תטווח בפלסטינים כנקמה על רציחתו של בשיר לג'ומאייל, ותגיד שזה לא אנחנו, זה הישראלים. הפלנגות פה משחקות על שני חתונות, אפשר להגיד, נכון? הם גם מפרטלטות עם ישראל והם מקבלים סיוע צבאי מישראל, אבל גם הם שומרים על ערוץ מאוד פתוח גם לסוריה ולחאפז אל-אסד. ברור, זה מה שעשו, ברור. כל על זה לא כל כך דיברו בסדרה. לא דיברו איך הנוצרים אמרו לנו, איך יתראו אותנו הנוצרים. בוא, תפגיזו פה, יש פלסטינים.
אתה רואה, זה לא פלסטינים, אנחנו פגענו בסורים. כלומר, נתנו לנו נון צדיק לא נכון. והסדרה לא מדברת על זה. עכשיו, גם הסדרה לא מתייחסת באמת לסכנה על הנוצרים, איך הנוצרים היו כמעט, היו משמידים את הנוצרים. אני לא חושב שהסדרה, בוא נגיד, לא התעמקה בניתוח מה שהיה, לא הביאה את כל הצדדים. אני נדהמתי כאשר ראיתי את יאסר ערפאת, חשבתי שזה מאמא תרזה. אתה רואה את יאסר ערפאת כאילו איש שלום, כאילו איש, הציגו אותו, מה אני אגיד לך? פרס נובל הייתי נותן לו. הציגו אותו באור חיובי לגמרי, לוחם חופש. למרות שהוא למעשה אחד האנשים שהרסו את לבנון. עד עצם היום הזה. הוא האיש שהרס את לבנון. מ-75 עד 91 הייתה מלחמה עקובה מדם, בגלל הנוכחות של הפלסטינים ובגלל יאסר ערפאת. וגם רוב הסכסוכים בין הפלגים בלבנון שנמשכו שם, גם אחרי שהפלסטינים עזבו, הם למעשה מקורם בפלסטינים שהתחילו את כל הבלגן הזה בלבנון. נכון, נכון. זה צריך להגיד, צריך לשים את האצבע מה שמה, להגיד פלסטינים הרסו את לבנון. תראה, יש איזה פרק אחד שלא ראיתי, אז אני לא יכול להתייחס, אני לא זוכר. יש הסכם סודי שממשלת לבנון, אם הייתה, אז אני מתנצל, אם היה הדבר הזה. יש הסכם סודי שהלבנונים עשו עם הפלסטינים ב-69. שים לב מתי. 1969, הסכם קהיר. הלבנונים אמרו לפלסטינים, בואו אלינו, אנחנו נותנים לכם במה לפגוע בישראל. כלומר, זה התחיל ב-69. אישור עקרוני של לבנון, לארח את הפלגים הפלסטינים לפגוע בישראל. אני לא יודע אם הסדרה עסקה בזה או לא עסקה. בסדרה זה הוצא כאילו המדינות ערב הכריחו את לבנון לקבל את הפלסטינים, משהו כזה. זה לא נכון. ככה זה הוצג בסדרה. לא, זה לא נכון. זה ממש לא נכון. הלבנון עשו הסכם איתם, יש הסכם כתוב, הסכם קהיר. הלבנונים אמרו לפלסטיני, בואו אהלה וסהלם, בואו תפגעו בישראל ב-69, עוד לפני ספטמבר השחור. דוקטור כהן, אתה היית תושב בירות. מה בכלל אנשי בירות חשבו אז, לבנונים חשבו על צהל, על הכניסה של צהל ללבנון? מעניין. מה החברים שלך, הנוצרים, חשבו? לא פוליטיקאים. לא, לא, לא. סוף סוף מישהו, הפלסטינים נתפסו בלבנון כרוע, כנאצים. בואו תשחררו אותנו. איך חיזבאללה היום נתפס אצל הלבנונים, רוב הלבנונים, ככה נתפסו אז הפלסטינים. הנוצרים, לא רק הנוצרים, השיעים הרגו את הפלסטינים. כלומר, הפלסטינים זעזעו את לבנון. הפלסטינים החריבו את לבנון. והיה להם כוח, הרבה כוח. צבאי, פלנג, כל מיני מיליציות היו. ולא יכלת להביס אותם, לא יכלת לנצח אותם. רצו כוח, לא פלנגות, פלנגות לא יכלו לעשות את זה. רצו כוח, מישהו שיש לו טנקים ומטוסים. והסורים לא עשו את זה. הנוצרים ביקשו מהסורים להיכנס ולעשות להם את הבעיה, ולגרש את הפלסטינים. הרי ב-76, שנה אחרי מלחמת האזרחים, מה עשו הנוצרים? אמרו, סוריה, בבקשה, לא ידעו את כוונותיו של חאפז א-זאד. בבקשה, הסורים, בואו תעזרו לנו. כנסו, בקשה רשמית של הנשיא, של הנשיא פרנג'יה. בואו תוציא לנו את הסורים. אמרו, אין בעיה, הסורים נכנסו, לפי בקשת הנוצרים, הממשל הרשמי של לבנון, אבל אמרו, מה, אני עכשיו הולך ללחם נגד הפלסטינים, בואו נשתמש בהם. והצליחו לסכסך בין הפלסטינים, והתחילו לגרום, להעמיק את הקרע שיש בין הנוצרים לבין הפלסטינים, כדי להשתלט על לבנון. עכשיו, הנוצרים הבינו את זה אחרי שנתיים שלוש, כלומר, בסוף שנות ה-70, הבינו את זה, הנוצרים. נפל להם הסימון. אז מה אמרו? עכשיו, מי יכול לעזור לנו? סוריה דגדנו, מי יכול לעזור? ישראל. לכן הם פנו לישראל, ואת סטרה, ואת סטרה. תראה, גם הסדרה,
הסדרה לא התייחסה, זאת סדרה שמומנה על ידי המדינה. כאן זה ערוץ ממלכתי, ישראלי, יהודי. אני הייתי מצפה מהסדרה להתייחס לגורלם של היהודים שחיו שם, שחיו בלבנון. סדרה לא עסקה בזה בכלל. לא עסקה. ב-85 היה טבח כנגד יהודי לבנון. 11 יהודים נחטפו ונרצחו, וחיזבאללה הוא שעשה את זה, והטבח, ואפילו לא אמרו את זה בחצי משפט. יהודי לבנון הם חלק מיהודי העולם, הם חלק מהנוף הלבנוני, עסקו בחיזבאללה, אבל לא עסקו בנושא הזה. אבל למעשה הקהילה הזאת גורשה מלבנון. נכון, ברחו. נכון, כן. ואני חלק מהם. לכן, באמת, שני הנושאים האלה שאני דיברתי עליהם, סברה ושתילה ויהודי לבנון, היו צריכים לחלל בתוך הזה. אבל מה שמקעיס אותי, ואני אגיד לך את האמת, אני מאוד פגוע. מאוד פגוע, מאוד מתסכל, במיוחד כאשר אני אומר לאשתי, בוא נראה, אני מופיע היום בסדרה, כמו שאתה ציפית. אני לא ידעתי שהדברים שלי כל כך פגעו או צונזרתי, וזה לא יפה. ואתה מבלה חצי יום, אתה בא בהתנדבות כמובן, לסייע לרדיו, לטלוויזיה הממלכתית של ישראל, אתה נותן פרשנות, אוקיי, לא אהבת את הפרשנות, בסדר, לפחות תן לאנשים לשפוט, למה אתה מצנזר אותי, אתה חוסם אותי, אתה לא נותן לי לדבר, איפה הדמוקרטיה, איפה החופש האקדמי? גם לי זה צרם שאנחנו רואים שם הרבה עיתונאים זרים שמראיינים אותם. רגע, עוד מה שמקריס אותי יותר, אני מחייך כי עכשיו אני כבר לא כועס. נתתי להם טלפון של מישהו אחר, של אחד הסורים, פהד אל-מסרי, שנמצא באירופה, וראיינו אותו. כלומר, סייעתי להם, הבאתי להם מישהו שנתן פרשנות, ההוא הכניסו אותו, ואני לא הכניסו אותי. טוב, אני חושב שהמילים כדורבנות, ותודה רבה. אני חושב שאנחנו פה נתנו לך קצת במה, גם שאנשים ישמעו מה הדעות שיש בנושא לבנון. תודה. תודה רבה לך, אלכס.